זה התחיל כמו כל יום אחר. פול, קריס ואני הלכנו לבית הספר יחד כרגיל. בכיתה י' היינו באותו הזמן. חברי ילדות. ידענו הכל אחד על השני. בשנייה שנכנסנו פנימה, הנגה השתנתה לגמרי. היה שלט מחוץ לכיתה שלנו. טיול סטילגרוב, 3 ימים. לארוז בגדים לבנים. המנהל והמורה שלנו למתמטיקה, מר הלפרן באותו הזמן, חייך כשהודיע לנו על כך. איי, סטילגרוב, הישנה והטובה. מצמוץ קטן, אתה מפספס את כל העיר. הכיתה שלנו, הוא אמר, בגלל תחרות המדע המטופשת שזכינו בה בשנה שעברה, קיבלה במתנה חופשה של 3 ימים במלון בסטילגרוב. כל ההוצאות שולמו, ואנחנו עוזבים ביום של המחרת. התרגשתי. פול וחשב כמה חטיפים הוא יכול להביא. קריס וחברתו מיה לא יכלו להפסיק לדבר על זה. אבל... סטילגרוב. לא ידענו עליה כמעט שום דבר. בקושי שמענו עליה, אבל חשבתי שמסתוריות תעשה את הטיול הזה אפילו הרבה יותר טוב. מחר כולכם תלבשו לבן חגיגי ותעלו ישר לאוטובוס. מר הלפרן אמר והמשיך. כולנו נהנה. תאמינו לי, אתם לא תשכחו את זה. ופה מר הלפרן צדק. כי אני לעולם לא אשכח את הטיול ההוא. בבוקר של המחרת שמענו את גלגלי האוטובוס עוצרים מול הבית ספר. זרקנו את התיקים אל תא המטען, טלפונים בכיסים שלנו וחטיפים ביד. אני ופול ישבנו ביחד, כשהוא אוחז בסודה אפרסקית מוזרה שהוא אובססיבי אליה מאז שהיינו בני 9. וקריס, הוא ישב עם מיה, והם צחקו ונהנו מכל רגע נתון. אני עדיין חושב שיש לזה טעם של סירופ רדיואקטיבי, אמרתי לו. צחק והגיב, כן טוב, זה שווה את זה. בטיול היו אומרים להיות לפחות 3 מורים, אבל משום מה, בטיול הזה רק 2 היו. אבל לא באמת היה אכפת לי. רציתי ליהנות מהטיול הזה ככל שיכולתי, בגלל שלא יצאנו להרבה טיולים, בטח שלא רק הכיתה שלנו. לאחר כשעה וחצי, מר הלפרן קם עם השבוע כדי להודיע לנו שהגענו לסטילגרוב. הצמדתי את פניי לחלון, וכן, אני לא אשקר. זה היה יפהפה. המקום היה טבעי, עם הרבה צבעים וציפורים. אבל כאשר חלפנו על פני השלט של העיר, ברוכים הבאים לסטילגרוב, משהו התפתל בבטני. זה היה נראה ישן יותר ממה שהיה צריך להיות. הצבע הוא היה סדוק. היה נראה כאילו האותיות הולכות ליפול בכל רגע נתון. משהו היה לא בסדר. אבל אז ראיתי אותו. זה היה איש מבוגר, בערך בשנות ה-70 לחייו. עומד דומם לחלוטין על המדרכה ממש לפני הכיכר. כולו היה לבוש בשחור, למרות שהיה קיץ, הוא לבש מעיל כבד ומכנסיים עבות. ללא כובע וללא תנועה. הוא פשוט עמד שם, בשקט מושלם, עם הגב אלינו. אבל כשעברנו אותו, הוא לפתע הרים יד אחת באיטיות, והצביע ישר אל האוטובוס שלנו. ואז הוא פלט מילים, אבל לא הבנתי מה הוא אמר. מצמצתי, ופתאום הבן אדם המבוגר נעלם כאילו מעולם לא היה. הסתכלתי סביבי, אבל אף אחד אחר לא הגיב. אפילו נהג האוטובוס לא שם לב. אפילו לא פול. הסתכלתי על קריס, אבל גם הוא לא הבחין בשום דבר. אף אחד לא הבחין בשום דבר יוצא דופן. מה שהיה נראה לי בלתי אפשרי. אבל לא ייחסתי לזה חשיבות יותר מדי גדולה. אולי סתם פשוט דמיינתי אותו. כעבור כמה דקות, הדלתות נפתחו בצפצופים, ואז הגענו לסטילגרוב. מלון אחוזת השלפה חיכה לנו בקצה הרחוב. מבחוץ זה היה נראה רגיל, מלבני מאוד, עם המון חלונות. בפנים האוויר השתנה לגמרי. בלובי היה ריח חלוש של אבק ומשהו מתוק, כמו פירות ריקובים. אדם אחד עמד מאחורי דלפק הקבלה. הוא היה לבוש באדום, והיה לו כובע תואם לחליפה. היה לו זקן מאוד ארוך, לבן כשלג ומסורק בקפידה. אבל אז הוא חייך, חיוך רחב. לא אפילו רחב מדי. משהו בו גרם לי להרגיש לא טוב. לא הרגשתי שהוא מסוכן, פשוט הרגשתי שהוא לא בסדר. מר הלפרן דיבר אליו בשקט, עם עיניים מושפלות לרצפה. זה היה נראה כאילו הם הכירו אחד את השני. יהיו 2 תלמידים בכל חדר, מר הלפרן אמר לנו. לא פחות ולא יותר. אני ופול החלפנו מבטים. ידענו שנהיה באותו חדר.
ועוד דבר אחד. מר הלפרן אמר, קולו היה רגוע אבל נוקשה. אחרי 11 בלילה, לא טלפונים, בלי רעש, לא לעזוב את המלון. והכי חשוב, אל תפתחו את הדלת. אני ופול היינו בחדר 35, הוא היה קטן, אבל סביר. היו בו 2 מיטות, חדר רחצה אחד, וחלון גדול המשקיף על היער היפה. כאשר קריס ומיה היו 2 מטר מאיתנו בחדר 37. פול השליך את התרמיל שלו, והזיב את פניו. זה רק אני, או שהמיטה הזאת נראית כאילו מישהו כבר ישן בה. הסתכלתי על המיטה, הכרית הייתה מעט שקועה, הסרדין התקמת בקצה. כבר עם המחשבות הפרנואידיות אמרתי לו, אבל הוא לא ענה, הוא פשוט פייק. השעה מאוחרת, אני עייף לגמרי, בוא נלך לישון בחייאת. הנהנתי, ובשעה 11:30, שתינו שמנו את הראש שלנו על הכריות. וכאן, הסיוט האמיתי, התחיל. קמתי בשעה מאוחרת בלילה, פקחתי את עיניי, משהו הרגיש מוזר. החדר היה שקט, שקט מאוד, ואז הבחנתי בווילונות זזים מעט, מהרוח. החלטתי שאני רוצה להסתכל מהחלון קצת כדי לראות את הנוף, ואז הזדעזעתי ממה שראיתי. זה היה פקיד הקבלה, זה עם החליפה אדומה והחיוך הרחב. הוא עמד שם, על הגבעה הקטנה מחוץ לחלון שלנו. פשוט בוהה בי. כאילו הוא ידע שאני אראה אותו בשעה הזאת. המחשבה הזו הטרידה אותי, וסגרתי את הווילון. אבל אז שמעתי משהו הרבה יותר נורא. מישהו דפק על הדלת שלנו, באמצע הלילה. הייתה דממה מוחלטת אחרי הדפיקה הזאת. קראתי לפול, אבל ישן חזק. הלב שלי דפק. נעמדתי והתקרבתי אל הדלת לאט לאט, ואז פתחתי אותה. הייתי בטוח שזה האיש באדום, אבל זה היה ילד. הוא נראה קטן, לא יותר מבן 8. הוא עמד עם גבו אליי, ראשו מורכן, זרועותיו רבועות לצדדים. הוא היה יחף, והפה שלי היה יבש. ואז עשיתי את הדבר הכי גרוע שיכולתי לעשות בסיטואציה הזאת. היי, ילד, אתה אבוד? אתה צריך עזרה? אבל הילד, הוא לא ענה. והיה שקט מוחלט. ואני שמעתי רק את הדפקות לב שלי, ואת הנשימות שלי, נהיות יותר ויותר כבדות בכל רגע. ואז לפתע הוא סובב את ראשו מעט, לא עד הסוף, מספיק כדי שיראה חיוך רחב, כמו של האיש בחליפה האדומה. חיוך מפחיד, מבעית, שגרם לי לרצות להקיא את הנשמה שלי. ואז הוא לחש לי מילים שנמצאות עמוק בתוך הלב שלי, ממש בתוך הנשמה שלי. ראית אותו נכון? עכשיו הוא בפנים. בהצלחה. מבועת, חזרתי לחלון כדי לראות אם האיש שם, אבל כמובן, האיש כבר מזמן נעלם. מצומרר, הייתי חייב לחזור למיטה. 8 בבוקר ופול העיר אותי. לא דיברתי עם אף אחד על מה שקרה לי, אפילו לא עם פול. היו אומרים שאני משוגע, אבל בפנים, עמוק בפנים, ידעתי שמה שראיתי לא היה סתם עוד חלום מוזר. זה היה אמיתי. אבל משהו אמר לי שלא יכול לשמור את זה לעצמי לאורך זמן. בטח שלא בסטילגרוב המקוללת הזאת. מר הלפרן אמר לכולם לבוא לארוחת בוקר במסעדת המלון. פול, קריס, מיה ואני הלכנו יחדיו. כל העולם ואשתו דיבר בבוקר הזה. רק אני שתקתי לגמרי. כשישבנו ליד השולחן שמתי לב למשהו מוזר. מיה משחקת את השיער שלה יותר מדי זמן. גם קריס שם לב לדבר הזה וגרם לה להפסיק תוך כדי שהוא לחש לה משהו. הסתכלתי על העיניים של קריס מיד אחרי זה והוא היה נראה עייף, אפילו תשוש. שאלתי אותו אם הוא ישן טוב, והוא אמר, למה שאני לא ישן טוב? הוא שיקר, זה היה מאוד ברור, אבל לא אמרתי מילה, זה לא רציתי להיות מה שנקרא מניאק. כשסיימנו את ארוחת הבוקר, מר הלפרן עמד בקדמת המסעדה ומחא כפיים פעם אחת, חזק. היום כל זוג יקבל מפה קטנה של האזור.
אתם חופשיים לחקור את העיר. עם כל הכבוד, אתם תחזרו עד 6 לארוחת ערב. ארוחת צהריים אתם תאכלו בעצמכם. כמה תלמידים מחאו כפיים, אבל רובם לא. ראיתי חיוכים, אבל כמעט כולם היו נראים מאולצים. התחושת בטן שלי הייתה שמשהו קרה פה, ואני לא היחיד שחווה את הדבר הזה. כשפול ואני יצאנו החוצה, שאלתי אותו אם הוא שם לב למשהו מוזר. הוא משך בכתפיו ואמר, זאת אומרת, מיה הברישה את השיער שלה בערך 25 דקות רצוף. חוץ מזה, שום דבר. למה אתה שואל? ומשום מה, לא עניתי לו. הלכנו באחת הסמטאות הצרות שמאחורי המלון. השמש זרחה, ובכל זאת הרגשתי שהכל אפור. כאילו כל הצבע של המקום נשאב אחרי מה שקרה לי. עברנו גדר קטנה, ואז ראיתי משהו חרוט עליה. מה? הצבעתי על הגדר, אבל כמובן, כשהוא התכופף להסתכל, המילים נעלמו. לא חשוב. תראה, יש פה קניון גדול לפי המפה. רוצים לבדוק מה יש שם? פול חייך ואמר לי כן, אבל אתה יודע, אתה משלם, אתה חייב לי מאז כיתה ג'. זה לא היה נראה רחוק, לפחות לפי המפה. לפחות כך חשבתי. כי אחרי כמה דקות שהלכנו, הבנו שהמפה הייתה שגויה. לגמרי. כשהתקרבנו יותר אל היעד לפי המפה, המקום נהיה יותר ויותר חשוך ונטוש. עד שבסופו של דבר, כשהגענו למיקום המדויק לפי המפה, זה הוביל אותנו למקום כל כך חשוך, שלא ראיתי דבר. אין אורות, אין איש, והריח, הריח של לכלוך משולב עם דם. זה לא הרגיש טבעי, הרוח הייתה חדה מדי. בוא נלך מכאן, פול אמר לי, והלוואי והייתי מקשיב לו, אבל משום מה, הרגשתי שהמקום הזה קורא לי, שאסור היה להסתובב. הייתי חייב, מחויב, רק ללכת קדימה ולא לעצור, בשום מחיר. אבל אז הבחנתי במישהו מהצללים, עונה לעברנו, לאט לאט, צעד אחרי צעד. מהר מאוד הבנו, ראינו את הפנים שלו, וגופנו הפך לקרח. זה היה לא אחר מאשר מר הלפרן. בוא נעוף מפה. והפעם הסכמתי לגמרי עם פול. החזה שלי התכווץ, הסתובבנו כדי לעזוב, משחזרים בצעדינו חזרה בדרך הסמטה, אבל פתאום שמענו צליל מוזר מאוד. זה היה צליל רך ורטוב, כמו משהו שנופל על הרצפה. פול עמד במקום ולחש לי, אתה שמעת את זה נכון? אמרתי לו כן. פנינו לאט לאחור, מפחדים ממה שנראה. שם, בקצה הסמטה, מטרים ספורים מהמקום שבו עמדנו רגעים ספורים קודם לכן, היה, ואני לא מאמין שאני אומר את זה, הגופה של מיה. היא הייתה מקומטת לגמרי, כאילו מישהו הפיל אותה מלמעלה. איבריה, הם היו כפופים לכיוונים לא נכונים. שערה היה אסוף על פני האדמה מטונפת, והבגדים הלבנים שלה היו אדומים לגמרי. מייגאד, והעיניים שלה לא היה להם בכלל לישונים. אבל זיהיתי אותה, זאת הייתה מיה. ירדתי על ברכה לצידה, ידיי רעדו ולא יכלתי לשלוט בזה. אורה היה קר לגמרי, ובידיה היה הטלפון שלה. המסך היה דולק, היא הקליטה, לחצתי על פליי, ומה ששמעתי וזעזע אותי עד היום. קריס? לא, זה לא קריס, זה לא קריס שלי. אלוהים, הוא מחייך. אל תסמכו על הדבר הזה. אם מישהו רואה את הדבר הזה, זה לא קריס, זה עצוב. אני בכיתי, התפרקתי, כך גם פול היה. אבל לא היה לנו הרבה זמן לזה, כי כשהרמתי את ראשי, מר הלפרן התקרב אלינו, מריד את האדמה. פול ואני דפקנו ריצה, הכי מהר שאכלנו, עמומים ממה שראינו. כל צעד קו יותר מקודמו. בפחד בעיניים, המשכנו לרוץ כי אם לא היינו מתים מזמן. ואז פול מת ונפל. עזרתי לפול לקום. לא היה נראה כאילו כל כך כואב לו. הסתובבתי לאחור והופתעתי לגלות שמר הלפרן לא היה שם. הוא לא כאן, הוא לא כאן. זה לא יכול להיות. אמרתי בעודי אני מתקשה לנשום. מה זאת אומרת הוא לא כאן? אני לא רוצה. אוי לא.
פול הפסיק את דבריו. היי, פול, תענה לי. בבקשה אחי, בבקשה. בבקשה תענה לי. פול. אבל פול פשוט שתק. הוא לא אמר מילה, הוא פשוט עמד קפוא, ועיניו היו פעורות מאוד. ואז, מתוך הצללים מאחורינו, נשמע קול שחתך את האדמה, מצמרר ומעוות. שלום לך. הסתובבתי, והנה עמד לו קריס. לא, הדבר הזה, זה לא היה קריס, החיוך שלו. זה לא היה שלו, זה היה רחב מדי, דומה מדי, כמו משהו אחר שלובש את הפרצוף שלו. העיניים שלו, בצבע אדום מחריד, שגרם לי לרצות להרוג את עצמי במקום. רגליו היו מפותלות לגמרי, נראות כבר לא אנושיות בשום צורה, והדבר הזה זעזע אותי מנטלית. אתה חושב שאני לא זוכר? גם אני צפיתי בו, דרך העיניים שלך, ושלה, ושל פול, ושל כולם. החיוך שלו התרחב אפילו עוד יותר, באופן לא טבעי כבר לגמרי. הם תמיד שולחים אותי עם החדשים, זה קל יותר שאני לא בפנים. זה היה צעד אחד קדימה, פול ואני צעדנו לאחור, רגלינו נמחצות בעשב היבש. פתאום, שמענו צליל מאוד חזק שכמעט ריסק לי את האוזניים. זה הגרזן, הוא עף ישירות לתוך הראש של קריס, לא, של הדבר הזה. פה התנודד פעם אחת, ואז המשיך לזוז. מר הלפרן לא אמר מילה בהתחלה, הוא שחרר את הגרזן בתנועה אחת, והתנשף בכבדות. הוא פנה אלינו, הבעת פניו עדיין שטוחה, בלתי קריאה. זה לא היה החבר שלך, הוא אמר בקרירות שגרמה לי להסתמרר. החבר שלך, הוא מת אתמול בלילה. אני קברתי את מה שנשאר. הוא השפיל את מבטו אל הגוף המתועבת וחסר הראש של מה שהיה קריס פעם. בסטילגרוב נותנים להם להיכנס כשמישהו פותח את הדלת. כל מה שצריך זה דפיקה אחת והזמנה אחת קטנה. ואז הוא הצביע עליי. פתחת את הדלת, נכון ילד? רציתי להכחיש את זה, אבל לא אכלתי. רציתי לרוץ, אבל לא אכלתי, כי זכרתי את הלחישה הזאת. ראית אותו, נכון? עכשיו הוא בפנים. אבל אז קרה משהו אפילו יותר נורא. מר הלפרן, הוא חייך.